בוקר טוב, הגענו לתחנה האחרונה שלנו במסע הזה בהנחייתם של מבקשי האלוהים שלנו. אם עד עכשיו אנחנו עסקנו בעיקר בשאלת האמונה, איך נראית האמונה, הרי שהיום אנחנו נעסוק בכפירה. ראו, אמצע המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, אפשר לקרוא להם עידן הכפירה, עידן החילוניות. העם היהודי עובר טלטלה עזה ‫ומשנה ממש את אופיו ואת פניו. שלושת הגיבורים שלנו, שלושת המדריכים שלנו, גם הם עומדים ופועלים בתוך העידן הזה ממש כבשר מבשרו, ומעצבים את התנועות הרוחניות, ש... מתנהלות בו. הרב קוק, כל חייו, במושגים סוציולוגיים ‫שאנחנו שגור, רגילים אליהם, ששגורים בפינו, הוא אדם שאנחנו מכנים דתי, כן אורתודוקס הדוק. הלל צייטלין, עמדנו על הסערות שלו בין תנועות של כפירה ושיבה לאמונה, כאשר הוא הולך ומתחזק וחוזר להיות חבדניק שמוקדש במיסטיקה ובלימודי קבלה. באחרית ימיו למין מלחמת העולם הראשונה ואילך. ביאליק לעומתם, הוא אדם שגדל ועבר בגופו את התהליך הזה ‫משייכות לתוך העולם ההדוק, האורתודוקסי אל העיצוב של העולם החילוני, כאשר הוא נפרד במידה רבה ‫מאורח של קיום תורה ומצוות. ‫אז איך שלושת ההוגים האלה, ‫שצריך להבחין בהם, כן, ‫בין המימד הדתי, ‫זאת אומרת, הדת הממוסדת, ‫לבין הדתיות, המימד הרוחני, ‫שראינו כבר, אנחנו מכירים אותם, ‫שהם כולם אנשים מאוד מאוד רוחניים, ‫איך האנשים האלה מזהים את הכפירה? ‫מהיכן נולדת הכפירה? ‫מה המשמעות שלה? ‫מה אני? כל אחד ואחד מהם כמבקש אלוהים, כאישיות דתית ורוחנית, כן, בעלת דתיות, כיצד אני מתמודד עם הכפירה. אם כן, בואו נתחיל את המסע שלנו להיום. נתחיל עם הלל צייטלין. זוכרים את המניפסט המרשים ‫שהלל צייטלין כותב, המניפסט של בקשת האלוהים, המכונה, הצמאון? בתוך המניפסט הזה שראינו, שפותח בבקשת אלוהים, טעיתי בדרך, ביקשתי את אלוהי, מסתיים בבקשת אלוהים, אינני יודע כל שם לו, לא הבה נבקש, במרכז המסה הזאת ישנו לא פחות מחזון. ואם המסה כולה, כמו שאמרנו, היא חזון לב, כמו שצייטלין כתב וקרא לה, הרי שכאן אנחנו רואים חזון בתוך חזון. צייטלין, או אותו גיבור של המסה, נפרד מכל האנשים שהציעו לו שיטות של כפירה ושיטות של אמונה, הוא גולש בעצמו אל המדבר, הוא נרדם שם וחולם חלום. וכבר ראינו שלצייטלין, צייטלין מייחס משמעות לחלומות, כן? הוא רואה בהם קשר עם העולמות העליונים. אז הנה כך בתוך המסה, צייטלין חולם על מה קורה בעולם האמת. ובחלומי, והנה המון נשמות עפות הנה והנה. אלה מגביאות עוף ואלה נופלות. יש נופלות ושוקעות, ויש נופלות ומתעוררות ומתעודדות. כן? הנשמות באותה תנועה שאנחנו עוקבים אחריה, כל הסדרה שלנו, אנחנו רואים היא ממשיכה גם במרומים. וכנפיים, כנפיים לנשמות, לאלה כנפי יונה ולאלה כנפי נשר. ולאלה כנפי גוזל הרך. ומעוף שונה לנשמות. יש מעוף של שגב, של נשגב, ויש מעוף של יופי וחן, יש מעוף של חסד וטוב, יש מעוף של חוכמה ודעת, ויש מעוף של קודש ותואר. ‫כן, הנשמות האלה מתהלכות ועפות ומתנהלות להן באופנים שונים. וערב רב של נפשות עפות, עולות ויורדות, יורדות ועולות מסביב לנחל המים, והמון מלאכי מעלה מתווים תווים עליהם. כמו אם אתם מכירים בנבואת יחזקאל, ‫שהמלאך מתווה תו על מצחות האנשים, הנה גם כאן, מלאכי מעלה, אחרי שעוזבים את העולם, הנשמות עולות, והמלאכים, המלאכים מחלקים אותם לקטגוריות. ‫והירא בתווים, והנה כאלה שמתויגים טוב. רע, צדיק, חוטא, מאמין, כופר, ספקן, ‫טועה, מבקש, בעל תשובה, שנה ופרש, תוהה על הראשונות, מקצץ בנטיעות. אין? איך זה תופס אתכם, החזון המדהים הזה? עומדים המלאכים והם ממש מתייגים, כל נשמה ונשמה לפי הסטריאוטיפים המקובלים. ‫צייטלין עומד שם, ‫ואבעל ואשתומם. ‫הגם פה מקום לשמות וכינויים? ואני אמרתי כי כל אלו השמות והכינויים, אך פרי החולשה האנושית המה. רגע מה, גם פה סטריאוטיפים? בעולם האמת אנחנו ממשיכים לשחזר? הרי אני חשבתי שאנחנו ניפרד <laughs> מהצורך הזה לתייג אנשים, כמו שאנחנו עושים בתוך העולם החברתי, שהנשמות... יופיעו כאשר הן ערומות ומזוקקות. וית אליי כרוב טהור, וילחש לי חרש, חרש, אל נא תיבהל, אל נא יפול לרוחך. גם כל אלו המלאכים מגעגועי בני האדם נוצרו וממצוותיהם. אולי צריך להיות פה וממצותיהם, כן, ממרבותיהם. כי על כן לא רחוקים ‫הם מושגיהם, ממושגי אחיך, בני האדם. בוא נעימי, אבא אשאך על כנפיי וראית את חיי הנשמות. כן גם בעולם האמת, התיוגים, הקיטוב, ההבדלים בין האנשים, הם בעצם תוצאה של הפנמה של אותן מערכות, מערכות של יחסים שאנחנו מכירים בעולם. זה מבהיל לראות שאולי שום דבר לא השתנה מבחינת אותם מלאכים, אבל תחשבו על היופי הזה שבו אותו כרוב אומר לצייטלין, תשמע, זה נולד מגעגועיהם של בני אדם, אנשים בעולם, הם רוצים להגיע ליותר, אבל בסוף הם קובעים גם איך נראה עולם המלאכים. אבל מתחת לסטריאוטיפים האלה, גם כאן בעולם האמת, אפשר לראות את המציאות כמו שהיא מופיעה במבט ראשון, אבל ניתן לחדור לרובד יותר עמוק. אולי הוא הרובד של מבקשי האלוהים במרומים, ממש כשם שהוא בארץ. אז צייטלין הולך בעקבות אותו כרוב, והוא מגיע וצופה בהם, עומדים לפני היכל אמת, ורואה, אני אתחיל פה מהפסקה השנייה. והנה הן עולות ועולות, ואני נישא אחריהן על כנפי הכרוב. והנה לפני היכל של בדולח טהור והנה לפניי היכל של בדולח טהור הוא היכל האמת. כן, צייטלין פוגש יחד עם הכרוב שמדריך אותו. יש אגב קונבנציה ספרותית כזאת, החל מספר חנוך, ורגיליוס, דנטה, והנה גם כאן אצל צייטלין, הכרוב הזה מנחה אותו אל עולם האמת, היכל של בדולח לפניו. זה היכל האמת שבתוך עולם האמת. ויתחנן אל הכרוב, אביאני נא אל היכל הבדולח ההוא, כי מאז נחשוף נחשפה נפשי לראותו. כן? זאת הבקשה. זוכרים את הפרק שלנו על המיסטיקה? זאת הבקשה של מבקש האלוהים. אני רוצה לראות את האמת. ויענני הכרוב לאמור, שמה לא יבוא כל חי. וגם אלה הנשמות אשר ראית, רק בהיכל החיצון יבואו. ואת ההיכל הפנימי אך מרחוק יראו. כי בבואם אל ההיכל הפנימי, והיו לעין. כן? אפילו בעולם האמת. הנשמות ש... יכולות להיכנס, שזכאיות להיכנס לעולם האמת, לא מגיעות עד לנקודה. כאשר אתה חורג ועובר את אותה נקודה של כלות הנפש, של הגעה אל האמת, אתה בעצם הופך לעין גם עליו, על המושג הזה, עם כל המטען התרבותי שלו, נגענו וטעמנו ממנו קצת במפגשים הקודמים. ואתה בן אדם, עוד אבק העולם עליך. ואתה רק תראה את היכל האמת מרחוק, ושמה לא תבוא. ממש כל איש הוא נבוא לו, כן? כמו משה רבנו שעומד ורואה את הארץ מרחוק, אבל אליה לא יבוא. וקלטה נפשך, ונחשפת כל ימיך לבוא אל ההיכל פנימה. זאת אומרת, מבקש אלוהים היית, מבקש אלוהים תישאר. נחשוף נחשפת, נשמתך נפשך תמשיך לכלות. ורק מקץ הימים, בהינער ממך עפר הארץ, אולי יהי חלקך בין אלה הנשמות הנכנסות, הנשמות שזוכות להיכנס אל הקודש, אבל לא לקודש הקודשים, כן? שזוכות לעבור את 49 שערים בעולם האמת, אבל לא את שער החמישים. ואביט בנשמות, ואתבונן בהן. והנה אין הן אשר נכנסו להיכל הבדולח ופניהם מאירות באור אלוה. צייטלין מתבונן מרחוק מאיפה שעקרו והעמיד אותו, באותן נשמות שנכנסות אל המקדש, שנכנסות אל היכל הבדולח והן יוצאות ממנו, וכשהן יוצאות הוא מזהה אותן, הוא מזהה את אותן נשמות, ועכשיו תראו, קרה להן משהו, קרן אור פניהן, הן מאירות באור אלוהי. ואולם כמתי סתר בפני רבות מהן. כן? גם בעולם האמת, אחרי שנכנסו להיכל האמת, ‫להיכל הבדולח, הנשמות האלה נכנסות ויוצאות, והפנים, הפנים מקומטות. ‫ובקמטים מסתתר צער עמוק. ‫והאוסיף להתבונן באלה האחרונות, והנה הן הן אשר יתבו עליהן המלאכים תו של חוטאים. וכופרים, וטועים, כן? הנשמות, מכל הנשמות, האפות, ההורדות והעולות, אלו שהצליחו להתגבר ולהיכנס, להמריא עד למרום, עד לנשגב, ולהיכנס להיכל האמת, מסתבר שהן, הן דווקא הנשמות של הכופרים. דווקא אלו שהוטבו עליהם המלאכים, תו של חוטאים, וכופרים, וטועים, כן? אנשים שכל חייהם חיפשו ו... ואין להם את הוודאות, הם-הם אלה שנכנסו אליכה לאמת, זכו להישג הכי גבוה בעולם האמת, יצאו כשהן מוארות באור אלוה, ועכשיו אנחנו נכנסים לדון בשלילה, בקמטי הפנים שלהם. וישאל מה זאת? ממש כמו הנביא, נכון? מן המקרא. ויענני הכרוב, תראה, אלה ביקשו את האמת בהיותן על פני אדמה, את האמת הטהורה, והאמת הטהורה נצחית, והנצח לאלוהים הוא. אתם מבינים? אלה היו מבקשי אלוהים. אבל הם היו מבקשי אלוהים שלא הסכימו לרגע להישאר, או לא לרגע, או כל חייהם, כן? זה מסע מפרך, להישאר באותה בקשה. הם רצו את מה שאי אפשר להגיע אליו, הם רצו את הנצח, הם רצו את האמת. האמת הזו היא אמת שנמצאת אך ורק אצל האלוהים. והנה מה שקרה להן. אפס, כי לא ידעו נשמות אלה את הדרך אל האמת, וגם כנפיהן רפות היו. את האמת ביקשו, ולטעות ולבקש לא חפצו. יותר מדי פחדו מן התעייה. ומרפיונם ומפחדם. זוכרים את הפחדנות של יראת השמיים אתמול של הרב קוק? אבל הם, מרפיונם ומפחדם, לקחו להם את הוודאי הראשון ‫ולבשוהו בגדי קודש לבושי אלוה. אלה האנשים, אלו הנשמות. הנשמות של החוטאים, של הכופרים, של הטועים, אלו שאולי הצטרפו למהפכות החילוניות הגדולות של המאה ה-20, אלו שאולי פשוט לקחו להם את הכפירה והפכו את הכפירה, את השלילה של אלוהים לממלכת הוודאות, הם קודם כל <laughs> הנשמות שהצליחו להיכנס להיכל האמת. זאת אומרת שהן יותר גבוהות ‫מאותן נשמות. שבכלל לא הגיעו עד כאן, כן? הנשמות של האנשים הדתיים, הבורגנים הרגילים. אבל הנשמות הללו חטאו. מה היה חטאם? שהם לא יכלו להמשיך ולבקש, שלא היה להם את האומץ, כן? מפחדם, מרפיונם, הם לקחו איזשהו ודאי ונאחזו בו. עכשיו אנחנו מבינים... עד כמה הלל צייטלין הולך בתוך המסה הזאת עם הערך של החיפוש. זה לא שהוא לא מצא את האלוהים ולכן הוא ממשיך לחפש, כמו שראינו באחד המפגשים הקודמים ‫כשדנו במסה המכוננת הזאת, אלא הלל צייטלין אומר, אין, לא על הארץ ולא בשמיים, מצב שהוא מצב יותר נאמן, יותר קרוב לדרך האמת, יותר קרוב לאלוהים. ‫מאשר אותה תעייה מתמדת, ‫מאשר אותו חיפוש. ‫ואצל הלל צייטלין, ‫זו לא רק מסה פואטית, ‫שילוב של מחשבה ושירה, ‫זו גם ביוגרפיה מאוד מאוד אישית. ‫הלל צייטלין התבקש ‫לכתוב ביוגרפיה רוחנית, כן, בכתובים, בעיתון של שטיינמן, היה, היה, היה נהוג לפרסם ביוגרפיות קצרות של יוצרים בתרבות העברית, ‫והלל צייטלין כותב את קיצור תולדותיו, וראו את הקטע הזה, בו הוא מתוודה ואומר, הכופרים הגמורים והמוחלטים לכאורה ‫קרבוני אט אט אל עצמיותי והווייתי הפנימית. ציטטתי לכם וביקשתם שאני אביא, אז הנה זה כאן. מבעד לכפירה הקיצונית של פרידריך ניטשה, הכרתי את מבקש האלוהים בארץ עד כדי שיגעון. מי מקרב את האדם לאלוהיו? מי מקרב את צייטלין לאלוהיו? מי שקירב את צייטלין לאלוהיו זה דווקא אותן נשמות שהן הנשמות שנתנו ביטוי לחיפוש לבקשת האלוהים בארץ עד כדי שיגעון. את צייטלין מצב האמונה הזה ממש מבריח את כל חייו, הוא הבריח התיכון של אישיותו ושל כתיבתו. אני לא בטוח שכך הדבר אצל הרב קוק, אבל גם הרב קוק... שהגיע לארץ כחלוץ, כן, בעלייה השנייה, העלייה אולי שחילנה את היישוב היהודי בארץ ישראל. זה לקח שנים, אבל האנשים האלה היו הכוח, שהוא היה הכוח האינטלקטואלי הכביר כדי לשנות את הלכי הרוחות ב... ביישוב בארץ ישראל. והרב קוק פוגש אותם, ואפשר לומר שהרב קוק מאותגר באתגר כיצד אני מתייחס אל אותם כופרים. שהם כופרים שכבר ראינו במאמר הדור שמצד אחד הרב קוק דואג להם, מהצד שני, הרב קוק ממש מעריץ אותם. אולי אתמול ראינו ויכולתם להריח איזה שהם ממדים של הזדהות של הרב קוק איתם. הרב קוק כותב, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, רשימה, שנקראת זרונים, רשימה מכוננת. אני מחזיק בידי את הספר אורות של הרב קוק, אולי הספר המפורסם ביותר שלו, שמכיל גם מאמרים. את המאמר הזה הרב קוק עצמו פרסם ממש, כן, זה לא שהרב צבי יהודה רק ערך אותו מתוך כתביו, אם כי גם זה נכון, ואתם לצערי, אתם תראו שיש פה איזשהו שיבוש, לכן אני אקרא. מתוך הכתוב, מתוך המאמר זרונים עצמו, ואתם מוזמנים לעקוב אחר מה שמופיע לפניכם במצגת. שמכיל את רוב הדברים, אבל הרב צבי יהודה ערך מתוך שמונה קבצים, מתוך פנקסיו, גם את המאמר הזה, אבל הרב קוק חתם עליו ופרסם אותו. אפשר לומר שהרב קוק רצה שכך תראה התרבות הישראלית בארץ. לקובץ הזה קראו התרבות הישראלית, כאן זרונים, ובתוך המאמר הזה, זרונים, שיש שרואים בו מאמר אחד ארוך ויש שרואים בו שמונה מאמרונים קצרים, ‫מופיע... פסקה שהיא פסקה מאוד חשובה ומפורסמת, שבה הרב קוק מתייחס אל אותם כופרים בני זמנו ביפו, ‫היכן שהוא גר. אני מזכיר לכם את עזר ואת ברנר ואת שין בן ציון ובנו הצייר נחום גוטמן ועוד רבים אחרים. הנשמות של עולם התוהו. הרב קוק מתחיל ואומר, ישנן שני עולמות. אתמול כשנגענו בעולם התיקון, אמרתי לכם, זכרו את המושג הזה. הוא אומר, ישנו עולם תיקון. מה זה עולם תיקון? עולם תיקון זה העולם המתוקן, העולם השגרתי, העולם הרגיל. העולם שבו אנשים דתיים מקיימים תורה ומצוות. וישנו עולם אחר, עולם נגדי, והוא עולם התוהו. ועולם התוהו יכול להיות עולם של אין בו תורה ואין בו מצוות. זה יכול להיות בגלל התפקרות, זה יכול להיות בגלל הפקר. וזה יכול להיות בגלל כפירה שהיא כפירה של עליית דעת והתעוררות רוח עליון, כך אומר הרב קוק, כך כותב הרב קוק. עכשיו תראו, כאשר הוא מגיע לנשמות דתהו, כאשר הוא מדבר על הכופרים, אני אומר עוד איזה שהוא משפט לפני מה שמופיע אצלכם, נשמות דתהו גבוהות הן מנשמות דתיקון. ראיתם דבר כזה שרב יגיד, הנשמות של הכופרים גדולות יותר מהנשמות של הדתיים. עכשיו הרב קוק היה דתי כל חייו, אמרנו, הוא עסק אפילו במסעות שניסו לקרב. את הכופרים בני העלייה השנייה, ומתוכם, כן, מסע המושבות המוכר, הוא הולך יחד עם רבנים חרדים במימון של חברת המרכלים האולטרה אורתודוקסית מהמסטרדם, זו שהחרימה, כן, לא, זה הקהילה שהחרימה את ספינוזה כדי להחזיר את החלוצים בתשובה, להביא להם קצת יותר דת. אבל הרב קוק אומר, נשמות תוהו, הנשמות האלה שאני פגשתי במסע שלי, גבוהות הן מנשמות תיקון. הכופרים יותר גדולים מאשר הדתיים המסורתיים. גדולות הן מאוד, מבקשות הן הרבה מן המציאות. מה הן מבקשות? הן מבקשות כל כך הרבה, מה שאין הכלים שלהן יכולות, יכולים לסבול. מבקשות הן הור גדול מאוד. כל מה שהוא מוגבל, מוקצב ונערך, אינן יכולות לשאתו. אתמול ראינו שהוא העיד על עצמו. שמה שמוגבל ונערך מעכיר את רוחו, נכון? אבל ‫אבל נשמותותיהו הן כל כך גדולות שהן לא יכולות לשאת את הדברים המוגבלים, את ההלכות הקצובות. ולכן הן מתלבשות, הן ירדו ממעלתן מראשית הנטייה של ההוויה להיוולד, הן התרוממו כשלהבת ונידחו. שאיפתם הבלתי סופית לא תכלן, שואפות ונופלות, מתלבשות בכלים שונים, שואפות הרבה יותר מהמידה, רואות שהן כלואות בחוקים, בתנאים מוגבלים שהם אינם מניחים להתרחב לאין קץ, למרומים אין די, ודווקא מפני שמגבילים אותם, הן נופלות בתוגה, בייאוש, בעצב, בחרון, ומתוך קצף ברשע, בזדון, בשפלות, בכיעור, בתיעוב, בירוס בכל רע. כן, האכזבה הזאת מהניסיון להגביל היא זאת שמעוררת את הכעס ומעוררת את הכפירה. ומתי הן מתגלות? הן מתגלות בעזי הפנים שבדור, הן מתגלות בדור שלנו. הן מתגלות באותם אנשים שהם האנשים שמניחים עכשיו את היסודות. כן לגאולה הציונית הזאת. ‫אבל כן, היא נותנת להם איזה עוז חיים. ביותר הן מתגלות באחרית הימים, בתקופה שלפני ערת עולם, שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה, כן, בשלב הזה, בטרם לדת חוק שממעל החוקים. החוצפה שלהם? החוצפה שלהם היא זאת שמאפשרת את הציונות. הכפירה היא זאת שמאפשרת את היצירה. אתם שאלתם אתמול, אז אני אקרא לכם ברשותכם עוד קטע קטן, שתראו עד כמה, כן, עד כמה הרב קוק העריך את האנשים האלה. הוא אומר החוצפה, כן, בלשון אשכנע, החוצפה. חוצפה שבעקבותא דמשיחא באה מתוך תשוקה פנימית לקדושה וסוף שתגיע לה. בני החצפנים פורצי הדרכים והגדרים עתידים להיות נביאים מהמדרגה היותר עליונה, ממדרגתו של משה רבנו ומזיער העילה דאדם הראשון, כן? דווקא החצופים האלה, דווקא הכופרים האלה, הם הם שמחדשים את הנבואה. בניהם יחדשו את הנבואה, כמו משה רבנו. מה עשה משה רבנו? משה רבנו היה לא רק נביא, לא רק מנהיג, אלא גם מחוקק. הוא יצר סט חדש של חוקים. הרב קוק אומר לא פחות, אנחנו נמצאים בעידן של, של הפתיחה אל העולם הבא. אנחנו לא צריכים להבריא למרומים לעולם האמת, אנחנו צריכים לבנות אותו כאן. ואותם בני החצפנים, פורצי הדרכים, הם, הם אלו שיהיו האנשים שיחדשו לא פחות מאשר את הנבואה. ולא נבואה שהיא נבואה בדרגה יותר נמוכה, אלא נבואה של משה רבנו, בעוצמה של האדם הראשון, כן? זו משיחיות אולי של הרב קוק, ולא אולי, כן? זה חזון אחרית הימים, אבל חזון אחרית הימים של הרב קוק הוא לא חזון שבו כולם חוזרים בתשובה ‫אל היהדות שהייתה, אלא זה התהליך שבו דווקא בגלל העוצמות, באמצעות העוצמות של נשמות התוהו שלא הסתפקו בסדרים הדתיים, הבורגנים שמכרו להם, אפשר... לייצר סוג של יהדות מתחדשת, של תורה רלוונטית לדור הזה. כך הרב קוק. עכשיו בואו נלך לאחר שלנו, כן? אל חיים נחמן ביאליק. אנחנו נחתום את הסדרה כולה בדבריו גם של ביאליק, אבל בקריאה בעיניי מבריקה של אחד המורים הגדולים... לביאליק של דורנו, הסופר ארי אלון. ארי אלון מגדיר את עצמו ‫כדרשן נודד, ואני רוצה לקרוא לכם, לקרוא יחד איתכם, את הקטע המקסים הזה שבו הוא מנתח את שיר הילדים של ביאליק, את השיר נדנדה, בסדר? בספרון המקסים הזה, אלמדי, שיצא מחדש גם על ידי ידיעות אחרונות. פעם היה בארץ, כותב אריה אלון, ‫בעל אגדה ריבוני, חיים נחמן ביאליק. תמצית עוצמתו הריבונית נרשמה בשורות הבאות. אז שימו לב, אריה אלון מבקש להבדיל בין יהדות רבנית לבין יהדות ריבונית. חיים נחמן ביאליק מייצג יהדות ריבונית. נד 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 נד, רד עלה עלה ורד. מה למעלה, מה למטה, רק אני, אני ואתה. שאלת מה למעלה, מה למטה, היא השאלה האסורה ביותר על האדם הרבני. תראו, שיר ילדים קטן, אבל סופר ממזרי, נכון? כמו ביאליק. מה אומר ארי אלון? אנחנו בדרך כלל שרים ‫מי למעלה, מי למטה, נכון? רק אני, אני ואתה, אבל חיים נחמן ביאליק כתב בלשון המשנה. המשנה ממסכת חגיגה, המשנה המיסטית של מעשה המרכבה. זוכרים, הכל אתה שואל, ואין אתה שואל מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור? אומר ארי אלון, שאלת מה למעלה, מה למטה, היא השאלה האסורה ביותר על האדם הרבני. כל המסתכל בארבעה דברים, ראוי לו כאילו לא בא לעולם. מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור. בעל ההגדה הריבוני לעומתם, מרשה לעצמו לשאול, לדרוש ולהסתכל. הוא אף משתף ילדים קטנים בניסיונות ההתמודדות שלו עם סוגיית מה למעלה, מה למטה. יחד הם עולים בעולם ויורדים בו, נודדים ומתנדנדים. יחד הם נכנסים לפרדס האגדי, יוצאים ממנו בשלום, ותשובה בידם, מה למעלה, מה למטה, רק אני, אני ואתה. <laughs> אז ארי אלון רואה בביאליק כמחלל הגדול של הקודש. לאחרונה הוא מפרש את המילה חילון, אם כן? ביאליק הוא המחלן הגדול של הקודש, לאחרונה ארי אלון, ‫שפה לא השתמש, בכוונה לא השתמש במושג חילוני, הוא קורא היום חילוני מלשון חלוני. אמרתי לכם שהוא דרשן בזכות עצמו, כן? <laughs> אז ביאליק הוא המחלן הגדול של הקודש בעיני ארי אלון. ‫וישנם עוד שירים. תחשבו למשל על השיר... שכולנו שרנו לעבודה ולמלאכה. אוי למי תודה, או למי ברכה לעבודה ולמלאכה. במסורת היהודית, למי תודה, למי ברכה? כמובן, לקודש ברוך הוא. אצל ביאליק, למי תודה, למי ברכה? לעבודה ולמלאכה. אפילו השירים למבוגרים, טוב, אפשר להרחיב על זה, אבל אני רואה שזמננו הולך וקצר, אז אני לא אוסיף ואתן עוד דוגמאות. אבל, ארי אלון אומר, כן, אפילו ילדים יכולים... להיות מוזמנים למסע האגדי, לדרשה הזאת של מה למעלה, מה למטה, ומול ארי אלון, שאומר, ביאליק הוא המחלן של הקודש, אני רוצה לנסות לקרוא, כמו שקראתי אתכם לאורך כל המסע הזה, גם בשיר הילדים הממזרי הזה, את ביאליק, לא כמחלן הגדול של הקודש, אלא כגואל הגדול של החול. כמי שהצליח... להעניק באמצעות השירים והפואמות שאנחנו קראנו ביחד, משמעות שהיא משמעות תרבותית, קיומית דתית במובן לא הממסדי, אלא במובן הרוחני, אפילו לחוויה הפרוזאית כל כך של הנדנדה הזאת של הילדים, מה למעלה, מה למטה. תראו אנחנו הגענו לסוף המסע. אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שישנו מצב אמונה משמעותי, מצב האמונה של בקשת אלוהים. אני מקווה שהצלחנו ביחד להתרשם והתאהבנו בכתבים של הרב קוק, של הלל צייטלין, של חיים נחמן ביאליק, ושאנחנו צועדים, רוצים עוד להמשיך ולצעוד בעקבותיהם בחיפוש הזה, שהוא חיפוש בלתי נגמר ובלתי נלאה, ואולי כך גם יהיה שלנו. אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שבקשת האלוהים היא מצב אמונה, היא תפיסת אמונה שחוצה זהויות. היא חוצה את המקובלויות הרגילות שלנו, היא משותפת לדתיים ולחילונים, לדתיים אדוקים ולדתיים פחות אדוקים. היא משותפת, לא הצלחנו להגיע לזה כאן, אבל אולי בהזדמנות אחרת גם ליהודים וגם למי שאינם יהודים. בקשת אלוהים, בקש... אמונה בסימן שאלה, היא מצב אמונה מאוד מאוד משמעותי, ואני שואל את עצמי איך מסיימים את הסדרה הזאת? אז מסיימים את הסדרה הזאת קודם כל בתודה, תודה גדולה לכם, שהייתם כאן איתי לאורך כל הזמן. תודה לצוות המופלא באמת של בית אביחי, שמזכה אותנו ומזכה את הרבים ביכולת. להוביל את זה. תודה למתניה אליצור שעזר לי בעריכה של הסדרה הזאת. אנחנו נמשיך, נמשיך לבקש, אז אולי נסיים גם בתפילה, שהיא תפילה עתיקה מתוך הסידור, מתוך ניסוח מופלא של בקשת אלוהים. של פייטן גדול, הזיקרי מהמאה ה-16 הש... בצפת, שכותב בפיוט המופלא, ידיד נפש, חותם אותו, יגלנה ופרוס חביבי עליי את סוכת שלומך. תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך. מהר אהוב כי בא מועד. ‫וכוננו כימי עולם. בתפילה הזאת, בתפילה להשבת החטופים, לרפואת הפצועים, לניצחון במלחמה, לשיבת חיילינו בשלום, לשלום על ישראל, ולשלום שאפשר לחזות גם שתי תקוות מהקרב. להתפלל על שלום כולל באזור שלנו. כל זה הוא חלק מבקשת האלוהים. בקשת האלוהים המוסרית, אם יש צדק בעולם יופה מיד, יגלנה. המשיח צריך היה לבוא, כמו שאמר לנו צייטלין. חלק עבורי לפחות גם מבקשת האלוהים הקיומית, ההווייתית. כעת בואו נעבור לשאלות שלכם. רבקה, ‫הצמאון המתואר בסדרה עולה לכדי תורה המזכירה לי את תורת התארים השלילית של הרמב״ם, כשההבדל הוא שהצמאון הוא רגשי והאדם במרכז, ואצל הרמב״ם, שהוא שכלתני, האל במרכז. במידה מסוימת, תורת הצמאון מזכירה גם את החלל הפנוי של רבי נחמן מברסלב. רבקה כל מילה בסלע. אני חושב שגם התיאולוגיה השלילית של הרמב״ם, כן, שלילת התארים, משמשת השראה להוגים שלנו ולרבים אחרים. רבי נחמן מברסלב, אילו לא היינו מתחילים בעידן הספק, בספר שאני מבקש לכתוב, בוודאי הפרק היסודי ביותר, אחד הפרקים היסודיים ביותר מוקדש לרבי נחמן מברסלב, שהיה מורה ישיר במיוחד ‫להלל צייטלין. שכתב בעקבותיו את המסות שלו, כתב גם שני חיבורים יוצאים מן הכלל על רבי נחמן מברסלב. מופיע אצלכם בדפי המקורות, קטעים מתוכו, אתם יכולים לחזור, מפני שלא היה לנו זמן, אז אנחנו לא למדנו את זה ביחד. אבל את לגמרי, לגמרי צודקת. שמואל שואל, האם חיפוש האלוהים של צייטלין, ביאליק וקוק נבע מתוך הרעיון של תיקון עולם? ומתוך הרצון לתקל את העוול וחוסר צדק של העולם הגשמי שבו הם חיו. יוצא מן הכלל, איזה יופי של סיום סדרה, מפני שאתם אומרים בדיוק את הדברים החשובים ביותר שביקשתי שאנחנו נכניס כצידה לדרך. עוז בלומן, שהזכרתי את שמו, כן, רב ודוקטור שפרסם לאחרונה ממש, לפני שנתיים-שלוש, ספר נהדר על הרב קוק. הוא קורא לו איש משורש נביא. זו שורה מתוך שיר של בנו של, של הרב קוק, ‫אהרון צייטלין, סליחה, של הלל צייטלין, אהרון צייטלין, שכינה כך את אביו. הוא כותב... על המימד האתי, כן? הספר שלו, איש משורש נביא, המימד האתי בבקשת האלוהים של הלל צייטלין. שמואל, כלת הבול, ואתם בהחלט מוזמנים לקרוא. בני אומר, האם צייטלין בצמאון לא מחכה במידה מסוימת את מראה יחזקאל, הרואה כרובים, שמיים, ומשתמש משתמש בביטויים כמו "ואתה בן אדם"? ‫חוצה מן הכלל, בני, גם אתה עלית על הנקודה. אני הזכרתי את, אותו, את אותן מראות יחזקאל, את מראה המרכבה ואת המראה של המסע השמימי של יחזקאל, כאשר הזכרתי ממש את מה שהוא לוקח משם, את התו על מצחות האנשים. ‫תו בעברית עתיקה היה נכתב כ-X, כן? אז לסמן מישהו ב-X זה בעצם לסמן אותו בתו, כן? האות תו, האות שחותמת את האלף-בית. ‫ובוודאי שחלק גדול מהחזון הזה, ‫החזון בעולם האמת, ש... ‫ואולי מהמס הצמאון כולה, ‫של הלל צייטלין, ‫לקוחה מתוך מראות יחזקאל, ‫החזון הזה בעולם העליון, ‫אבל יחזקאל לוקח אותנו ‫כדי שאנחנו נגלה כמה אנחנו חוטאים ונחזור בתשובה, ‫וכיצד אלוהים עוזב את הארץ ‫ואין לנו עוד מקום בה. ‫לעומת זאת, הלל צייטלין לוקח אותנו כדי להגיד לנו, תשמעו, ‫הקרובים האלה, התוויות האלה, זה הכל שקר, זה הכל תוצאות של מריבות. עזבו אתכם מהקיטוב, חפשו מתחת. ולהסתכל מתחת זה לחפש יותר עמוק את היסודות הראשוניים ביותר של בני אדם. מה מניע אותם בעולם, וכיצד המסע שלהם יכול להיות גם מסע אל הקודש? ואל תתייאשו מן המסע. אל תמצאו לכם תשובה ‫ובשמה תילחמו באחרים. תמיד תמיד לכו בעולם עם הרצון להפוך אותו להיות יותר טוב. תמיד תמיד לכו בעולם עם הרצון הזה להתקרב לאמת מתוך מודעות לזה שאתם לא תחזיקו את כל האמת. זה לא אומר שאין על מה להתווכח, זה לא אומר שאי אפשר לנהל גם מאבקים תרבותיים. כל הגיבורים שלנו היו מעורבים גם בשאלות האלה, אבל הם כולם כולם אומרים לנו צריך להסתכל על עצמנו גם באירוניה עצמית מסוימת, וצריך לקחת את עצמנו בערבון מוגבל, וצריך שגם המריבות שאנחנו עושים יהיו מריבות, לא כדי לייצר עוד מלחמות, אלא כדי לכונן את אותו שלום, בלשונו של יהודה עמיחי, מרחק שתי תקוות מהקרב, חזיתי שלום. יונתן. במסתו של צייטלין יש גם ביקורת ההולכ... על ההולכים בדרך הוודאי ולובשי בגדי אלוקה. אין זו ביקורת על דתיים אורתודוקסים נורמטיביים? <laughs> בהחלט ייתכן, יונתן, בקטע הזה, אני לפחות פירשתי את זה ומבין את זה כמי שמוסב על החוטאים, הכופרים וכיוצא בזה. אבל מה שאתה אומר עכשיו גורם לי לחשוב שאולי צריך לקרוא את זה באמת בקריאה כפולת פנים. אולי אלו שכתוב שהם חוטאים וכופרים, הם לא רק חילוניים מבחינה סוציולוגית. זה גם באמת אותם אנשים ‫שהילל צייטלין מבקר אותם ממש בעיתונות הוורשאית, והוא נרדף מכל עבר. אלו שהרב קוק מבקר אותם ומתנהל מולם, מול האדוקים הקיצוניים, שרודפים אותו ממש בחרמות, בגידופים, בעלילות שווא. מאוד מאוד יכול להיות שחלק מאלה שמלבישים את לבושי האלוה על הוודאויות שלהם, הם לא רק אותם חילונים סוציולוגית, אלא גם אותם דתיים, אורתודוקסים סוציולוגית, שלא מוכנים לחיות עם הספק, ושמנצלים, הופכים את תורתם ואת ביטחונם העצמי לקרדום לחפור בו. אז בין אם כך צריך לקרוא בקריאה המבריקה שלך את השורה הזאת במסה, ובין אם צריך... ל... ללכת אל כתבים אחרים של ההוגים השונים שלנו, כולם כולם שותפים לחוויה ולתחושה הזאת שאתה משתף אותנו בה. גבי אומר, לדעתי, ‫בכוונה הרב קוק קורא להם נשמות התוהו ולא נשמות הרוע". הוא התייחס אליהם כמו ‫התוהו הגולמי שממנו נברא העולם, החומר הטהור שממנו ניתן לחדש. גבי תודה רבה על ההערה הנפלאה הזאת. אני מזדהה איתה מאוד. אני מזכיר לכם גם את אותו תוהו שמשמש בקבלה ובחסידות ואצל הלל צייטלין ממש במשמעות הזאת, נכון? אתם זוכרים את ההשתוממות של הלל צייטלין, ‫והלל צייטלין מלמד אותנו, ההשתוממות היא שורש הדת האמיתי, והוא קורא לה ממש ממש במילים האלה תוהו. וגבי, אתה אומר לנו, כן, אלו בוודאי לא נשמות רוע, אלא זה מחזיר אותנו למצב הגולמי, וכנראה לא בכדי, מפני שהרב קוק, בקטע שקראנו, אומר, כן, הם יחזרו ליהנות ‫מזיהרה דאדם קדמה, כן, מהאור של האדם הראשון. בעצם אנחנו מתחילים לבנות את העולם בזכות התעצומות האלה במידה מסוימת מחדש, והנשמות האלה של עולם התוהו שגדולות מעולם התיקון, יצליחו לכונן מחדש אפילו את ההופעה המחודשת של הנבואה, ולא נבואה שרק מוסרת את דבר אלוהים, אלא נבואה במעלת משה רבנו, שמחדשת גם את עולם התורה והמצווה, באופן חדש, חדשני, לא כמו שהאורתודוקסיה לבדה נוהגת. ראובן אומר, האם ניתן לראות את התפיסה של המציאות של דורו של הרב קוק, ‫בראייה הגליאנית, תזה, מסורת, ‫אנטי-תזה נשמות התוהו, ‫החברה הרצויה של יבנו, סינתזה. ‫ראובן, גם זאת הערה נפלאה, ‫בוודאי שכך צריך לקרוא גם את הדברים של הרב קוק, שלמד את תורתו של הגל ‫והפנים אותה באופן מאוד מאוד עמוק, ‫כנראה בתיווך של הרב הנזיר ‫וחלק מרוח הזמן, ‫מהצייטגייסט שבתוכו הוא פעל. ואיך הסינתזה הזאת בהחלט נבנית, והלוואי שנזכה ונגיע אל החברה הרצויה של ימינו שתצליח ליצור סינתזות חדשות. ‫תראו, זהו. <laughs> נשארו שאלות, אבל הגענו לסוף המפגש שלנו. אני שב ומודה לכם, שב ומודה לצוות, ומקווה. להיפגש פה, בבית אביחי ובמקומות אחרים, ולהמשיך את המסע הזה, המסע האינסופי של בקשת האלוהים. נעמתם לי מאוד להתראות.